להיות מורה בין הרבה מאוד מורות, זה לא פשוט. לפעמים אני מרגיש בודד, אבל הילדים ממלאים אותי. מאחר ואני היפראקטיבי, אז ההזדהות שלי עם התלמידים באותו גובה העיניים, אני מבין אותו יותר, אני יודע מאיפה זה מגיע לו. אני יודע למה הוא מתנהג בצורה כזאת ולא אחרת. איך אפשר להגיע אליו וללב שלו כדי שאולי הוא ישנה כיוון ויתנהג בצורה שונה. הסתדרות המורים באה ופותרת לא מעט בעיות שמתעוררות אצל מורים בכל מיני נושאים, ובמיוחד בהטמעת הרפורמה של אופק חדש. ומהרגע שנכנסתי לאופק חדש, אני יכול לגשת לכל ילד, להגיע לכל ילד. לפעמים ילדים קוראים לי אבא. רק זה אומר לי המון דברים לגבי החינוך.